כמו כולנו, גם אני אוהב תינוקות ורוצה שיהיה להם טוב. מחקרים מראים שזה הדבר הכי חשוב להורים, איזה הורים הם יהיו לילדים שלהם. כשיצאנו לדרך, אחד הדברים הראשונים שעשינו, זה אספנו הורים וראיינו אותם על מנת לברר מה זה לדעתם איכות חיים של תינוקות. כשניגשנו אליהם ושאלנו אותם מה אתם רוצים, הם אמרו לנו, תנו לנו משהו שאפשר לצעוד איתו קדימה. תינוקות מגיעים לעולם, ולא תמיד אנחנו יודעים מה לעשות עם התינוק הזה. לא כל התינוקות נראים ומתנהגים אותו דבר. אנחנו צריכים ללמוד עליו המון, ואז אנחנו באמת באיזשהו תהליך של ניסוי וטעייה. המון מידע שיש מסביב, פחות מדי ידע. כשבאים אליי הורים, אני רואה שהאינטואיציה הלכה לאיבוד, הביטחון הלך לאיבוד. משהו שעבד להם עם אחד האחים, עכשיו הם באים אליי עם משהו אחר, אבל עם האח השני זה עבד. Little One Dot Care הוא מוצר קטן וחמוד אשר מוצמד לבגד של התינוק. לא מפריע לאף אחד ועדיין קולט כל כך הרבה מידע רחב וכוללני לגבי מה קורה עם הילד. במהלך היום, מה שהמכשיר עושה זה לשמוע את אותם צלילים שהתינוק שומע ולהרגיש את התנועות שלו. וככה הוא יודע להבין מה אירע בחיי התינוק. אם הורה יכיר את הילד שלו ויכיר את הצורך שלו, כבר המערכת יחסים כתינוק יכולה להיות אחרת. ההורה יכול לקבל נתונים גם כשהסבתא שומרת, גם כשהמטפלת שומרת בגן, ולהבין בעצם מה הם עושות שם. אז היא יכולה לעשות אותו דבר בבית. זה יכול לעשות פלא, כל היום נראה אחרת. אנחנו עושים את זה בעזרת שני חיישנים, סנסור שעוקב אחרי תנועות מרכז הטורסו של התינוק ומלמד אותנו באיזה תנוחה נמצא התינוק בכל רגע נתון 24/7. והסנסור השני הוא סנסור שדוגם מיליסקנדס קצרים מאוד מהסאונד של התינוק והסביבה שלו. ועל בסיס זה הוא לומד מה קורה בחיי התינוק. כל המידע שנאגר על גבי המכשיר מעובד רק כשמחברים אותו לתחנת ההגינה. בזמן שהתינוק מתקלח, רשתות הנוירונים והאלגוריתמים שלנו רצים, מאבדים את המידע והופכים אותו לתובנות שמעניינות את ההורים. את התובנות הם רואים ישירות באפליקציה שלהם. אתם יכולים לראות שהוא בכה, שהוא צחק, שמע מוזיקה, התגלגל וזחל. השילוב של הסאונד והתנועה כבר הופכים את ה-AI שלנו למכונה שמספרת סיפור מרתק במיוחד. למשל, אתם יכולים לראות שהתינוק בכה, ומיד אחר כך מישהו הרים אותו על הידיים ודיבר אליו בקול תינוקי. אתם יכולים להבין שאיכות הטיפול בתינוק היא מאוד טובה. אם דיווייס יכול לתת לי מידע על כמה ואיך התינוק יתהפך, כמה אי שקט היה שם, אינדיקציות כאלה משלימות לי תמונה הרבה יותר מוצלחת, מייעלות תהליכים, מכוונות אותי. הרבה פעמים אני שואלת את ההורה, הוא אומר לי, הוא התהפך ממזמן. אני אומרת, אוקיי, שני הצדדים? זה לא משהו שאתה עוקב אחריו אם אתה לא פיזיותרפיסט התפתחותי. וזה משהו סופר חשוב, שזה מידע קטן שהמכשיר יכול לתת לך. אנחנו לא צריכות לספר לך מה קורה היום במשפחתונים, אצל מטפלות, נכון. וכל הזמן השאלות הרי אולי עובר משהו, אולי משהו קרה בגן. המוצר שלנו מאפשר תצפית 24/7 עם מורכבויות ודקויות שלא היה להם אפשרות להשיג בשום מקום אחר. אם היה להם איזשהו מעקב לדעת מה עבד, הגידול היה בינגו. גם הילד היה יותר מרוצה וגם ההורה היה מרוצה. אנחנו עדיין חברה קטנה, וכבר יש לנו את מאגר המידע הכי גדול בעולם של פעולות של תינוקות. זו הסיבה שיועצות ומומחים, רופאים, בתי חולים ואפילו גופים מסחריים ענקיים רוצים לעבוד איתנו. אנחנו על סף התחלה של מחקר לגבי תינוקות וילדים אשר יצמידו את המכשיר אליהם. אני רואה במכשיר הזה פוטנציאל מחקרי מאוד גדול לגבי האפשרות לתצפת ולקבל הרבה מאוד מידע התפתחותי לגבי התינוק, ובנוסף, אני חושב שמאוד חשוב לחקור את ההשפעה שלו, שלדעתי תהיה מאוד מיטבית, על בית. על זה מבוסס בהדסה, המחקר שאנחנו מתכננים. אם אני יודע שבעגלה מסוימת תינוקות נרדמים יותר מהר, או אם פורמולה מסוימת לתינוקות הם פעילים יותר, יש לזה ערך אדיר בשוק התינוקות. כל הורה ירצה לדעת את זה, וכל חברת ענק תרצה לדעת את זה, ואני אגיד לך, גם אמזון תרצה לדעת את זה בשלב מסוים. כעת יצאנו לגיוס המונים, כי אנחנו רוצים את ההורים גם כבעלי מניות בחברה שלנו, כדי להפוך אותם שותפים למסע שלנו ולחזון שלנו. כשאת באה ממקום של ידע, את יכולה לחפש את החוקים שמתאימים לתינוק שלך. זה משלים איזושהי תמונה כוללת שמאפשרת לי להיות רגוע
24 שעות ביממה. אנחנו בעצם נותנים לתינוק פה להוביל. אנחנו מתייחסים קודם כל למה שהתינוק צריך. לכל אדם מבוגר לדעת מה היה איתו ב3 שנים הראשונות לחיים שלו, זאת מתנה יקרה מפז שכל אחד מאיתנו היה רוצה לקבל. זה הופך אותי להורה יותר רגוע, וכהורה יותר רגוע אני הורה יותר טוב. אנחנו מתחילים מלהשפיע על החיים של כל הורה שישתמש במוצר הזה, וממשיכים להשפיע על חייהם של כל ההורים והתינוקות בעולם. כשאני רואה הורים שנכנסים להיות שותפים בחברה שלנו, אני יודע שאנחנו בדרך הנכונה.